ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן והיום אני הולך לדבר איתכם על הנוסחה להצלחה בחיים. אתם יודעים, הרבה אנשים מחפשים את הנוסחה כאילו שבאמת יש אחת כזו. הנוסחה להצלחה, הנוסחה שתעזור לכם להגשים את כל החלומות שלכם ולהפוך את החיים שלכם משחורים לבגודים ועוד כל מיני הבטחות סרק כאלו ואחרות. אז היום אני אראה לכם בדיוק מהי הנוסחה הפשוטה שמנסים להפוך אותה לכזו סודית ומסתורית. בעצם הנוסחה הזו, ואפשר לקרוא לה למען האמת נוסחה להצלחה, אם אתם אוהבים להשתמש במילים כמו נוסחאות, היא מאוד מאוד בסיסית והיא מאוד ברורה, כמו הרבה דברים אחרים בחיים שלנו, שבדרך כלל הדברים הכי פשוטים הם גם הדברים שמבהירים לנו בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות בצורה היעילה והאפקטיבית ביותר. אז כשמדובר על הצלחה, בעצם מדובר על להשיג את הדברים שאנחנו רוצים. כשמדברים על בן אדם מצליח, מדברים על בן אדם שמשיג את מה שהוא רוצה, שיש לו הישגים יוצאי דופן, שהוא מצליח מאוד בתחום שלו, לא משנה אם זה ברמה האישית, העסקית, הכלכלית וכו'. והדרך להגיע להצלחה, כמו שאמרתי, היא מאוד פשוטה. היא מתחילה בהבנה של איפה אנחנו נמצאים היום. לא משנה מה אתם רוצים לשפר, אתם חייבים להתחיל בחשיבה של איפה אני היום, מה יש לי כבר היום. אם אתם רוצים לשפר את המצב הכלכלי שלכם, אתם צריכים להבין איפה אתם היום. אם לא תעשו איזושהי בדיקה בשביל להבין מה רמת ההכנסות שלכם, רמת ההוצאות, חובות, כל מיני חסכונות, אז איך אתם יכולים להתחיל בסופו של דבר לנוע לכיוון שאתם רוצים? אם אתם לא יודעים איפה אתם היום, איך תדעו מה אתם צריכים לעשות כדי להגיע לשם? גם אם אתם תדעו רק לאן אתם רוצים להגיע, ומיד נדבר על זה כי זה השלב השני, אבל אתם לא תדעו איפה אתם היום, אתם לא תוכלו להבין מה הפער שדרוש בעצם כדי לסגור אותו. מה הצעדים שאתם צריכים לעשות מהמצב שאתם נמצאים בו היום, למצב שאתם רוצים להיות בו. לכן אחרי שאתם מבינים איפה אתם היום, אתם חייבים להבין איפה אתם רוצים להיות. במילים אחרות, איזה הר אתם רוצים לכבוש, איזה יעד אתם רוצים להגיע אליו ולהשיג אותו. אתם חייבים לראות במו עיניכם את התוצאה שאתם רוצים להשיג. אתם חייבים להגדיר אותה בצורה מאוד ברורה ומדויקת. בדרך כלל כשמדברים על הגדרת מטרות, מדברים על עיקרון סמאר, שהוא בעצם ראשי התיבות של חמישה קריטריונים שדרושים כדי לכתוב יעד כמו שצריך. S פירושה ספציפיק, הרעיון הוא לכתוב יעד מאוד ספציפי, משהו מאוד ברור שכל אחד יכול להבין למה אנחנו מתכוונים, ולא איזשהו משהו כללי וארטילאי כזה שהוא לא מוחשי. החלק השני, ה-M, הוא בעצם מדבר על measurable, משהו שהוא מדיד. אני רוצה לבדוק שהיעד שלי אכן מדיד, כי מה שאני לא יכול למדוד, אני לא יכול להשיג, אני לא יכול לשפר. לכן, להגיד למשל, אני רוצה להרוויח הרבה כסף, זה לא יעד שעומד לא בעקרון הספציפיות ולא בעקרון המדידות. אני חייב להגדיר את היעד בצורה ספציפית ומדידה. ה-A מייצגת את ה-achievable, משהו שהוא בר השגה, משהו שאני יודע שאני יכול להשיג. לבוא ולומר, אני רוצה להרוויח מיליון דולר עד מחר בבוקר, זה נחמד, אבל זה לא יקרה. לכן, אני חייב להגדיר יעד שהוא בר השגה, שאני חושב שהוא ריאלי. נכון שתמיד כדאי לכוון למשהו שהוא הרבה יותר גבוה ממה שנראה לנו אפשרי, אבל בסופו של דבר, גם כשאני מכוון גבוה יותר ממה שנראה לי אפשרי, אני עדיין צריך להיות במסגרת מה שריאלי. לאחר מכן, ה-R מדברת על רלוונט, על משהו שהוא רלוונטי לי. זאת אומרת שהיעד הזה הוא משהו שאני רוצה, לא משהו שמישהו הכתיב לי, או שהסביבה גרמה לי לרצות את זה. לא למשל כל הפרסומות שאתם רואים בטלוויזיה, שמנסים למכור לכם כל מיני דברים שמשכנעים אתכם שאתם רוצים. זה משהו שבאמת אני רוצה, לא משהו שאני רוצה להשיג בגלל שמישהו דחף אותי להשיג את זה. ולכן אני חייב לוודא שהיעד הזה הוא שלי ולא של אף אחד אחר. ואתי מייצגת time frame, מוגבל בזמן. אני חייב לתחום את היעד שלי במסגרת זמן מאוד ברורה, כי אם אני לא אסגור בעצם את היעד שלי באיזשהו מסגרת של זמן, אני פשוט ארצה להשיג אותו מתישהו, ואני לא באמת אפעל במסגרת לחץ מסוים של זמן, לחץ בריא, ובסופו של דבר אני גם לא אשיג אותו. לכן אני חייב להבין, כמו שאמרתי, שוב, איפה אני נמצא, איפה אני רוצה להיות, כשאני בעצם מגדיר את עקרון הסמארט, ולאחר מכן אני חייב להבין איך אני מגיע מכאן לכאן. באחד הסרטונים הבאים
אני אדבר איתכם על קיצור דרך מוכח להצלחה, על מה שאני יכול לעשות בשביל להבין איך אני יכול לפעול בדרך האפקטיבית והיעילה ביותר. אני אשים לכם קישור לסרטון מיד במסך הסיום של הסרטון הזה. נחזור רגע לנקודה הזו, אני חייב להבין מה אני צריך לעשות, מה הם השלבים הברורים שיקחו אותי מאיפה שאני נמצא היום לאיפה שאני רוצה להיות. ואחרי שאני מבין איפה אני היום, איפה אני רוצה להיות ומה אני צריך לעשות כדי לסגור את הפער הזה, אני חייב לעשות את מה שרוב האנשים לא עושים. ולכן גם אם הם יודעים איפה הם היום ואיפה הם רוצים להיות ואפילו מה הם צריכים לעשות כדי להגיע לשם, רוב האנשים נתקעים בשלב הזה, בשלב הרביעי והאחרון, שבעצם מדבר על עשייה יומיומית. אם אני לא פועל מדי יום כדי להשיג את היעדים שלי, אם אני לא עושה בכל יום לפחות פעולה אחת במינימום בשביל להתקדם עוד צעד לעבר היעד שלי, אני לעולם לא אשיג אותו. וזה לא יעזור כמה התוכנית שלי טובה, זה לא יעזור כמה אני מבין את המצב הנוכחי שלי ברמה מדויקת ומפורטת, וזה לא יעזור כמה אני יודע לאן אני רוצה להגיע ורואה את זה בדמיוני וזה בוער בי בעצמותיי, וזה לא באמת משנה. אתם יכולים להבין כמה שאתם רוצים איפה אתם היום וכמה שאתם רוצים איפה אתם רוצים להיות, ויכולה להיות לכם התוכנית הטובה ביותר בעולם, אבל אם אתם בסופו של דבר לא תפעלו מדי יום בהתאם לתוכנית שבניתם, לעולם לא תגיעו למה שאתם רוצים. וכאן רוב האנשים נתקעים. הם יודעים מה הם רוצים. תשאלו כמה אנשים, עד כמה אתה רוצה להיות עשיר? כולם יגידו לכם, בוודאי שאני רוצה להיות עשיר. אבל למה יש רק 3% מהאנשים בעולם שהם עשירים באמת? למה לא 100% מהאנשים בעולם עשירים אם כולם רוצים להיות עשירים? ולא משנה אם זה עשיר במיליונים או עשיר ברמה נמוכה יותר, כל אחד בהגדרתו. אבל בסופו של דבר, למה רק 3% עשירים? כי רק ל3% מהאנשים האלה יש באמת את המשמעת העצמית, את הנחישות ואת ההתמדה לפעול מדי יום בשביל להתקדם עוד צעד אחד לעבר היעדים שלהם. אז לא משנה מה אתם רוצים, הנה מה שאתם צריכים לעשות. אני רוצה שתחשבו על יעד מסוים שאתם רוצים להשיג. אני רוצה שתבינו איפה אתם נמצאים היום בהקשר ליעד הזה. אני רוצה שתבינו לאן אתם רוצים להגיע, שתגדירו את היעד הזה בתוך מודל סמארט, שיהיה ברור לכם גם רמת הספציפיות שלו, והוא יהיה מדיד, והוא יהיה בר השגה, והוא יהיה רלוונטי, משמע יעד שלכם, והוא יהיה תחום בזמן. ולאחר מכן אני רוצה שתכתבו עם עצמכם מה אני צריך לעשות כדי להגיע מאיפה שאני נמצא היום לאיפה שאני רוצה להשיג, ואני רוצה שכבר עכשיו תעשו את הפעולה הראשונה. אל תחכו, תפעלו מיד, תתחילו לעשות היום את הפעולה הראשונה, ומחר את הפעולה הבאה, ומחרתיים את הפעולה הבאה, ובכל יום תעשו לפחות פעולה אחת שתיקח אתכם עוד צעד אחד לעבר היעדים שלכם. לא משנה מה אתם רוצים להשיג, לא משנה התחום, זה יכול להיות בתחום הבריאותי, וזה יכול להיות בתחום של מערכות היחסים, או בתחום הכלכלי, או קריירה, או עסקים, או סגנון חיים, זה לא משנה. לא משנה מה אתם רוצים, תבחרו יעד אחד, תתחילו בזה. אל תתחילו להתפזר על המון המון יעדים. תבחרו ביעד אחד איפה אתם היום, איפה אתם רוצים להיות, מה אני צריך לעשות כדי לסגור את הפער הזה, ותתחילו לפעול כבר היום כדי להתקדם בצעד אחד לעבר היעד שלכם. אני מזמין אתכם לכתוב בתגובות כאן למטה מה היעד שאתם רוצים להשיג, איפה אתם נמצאים היום, איפה אתם רוצים להיות, מה אתם צריכים לעשות, ואני רוצה שתפעלו ותעשו את הפעולה הראשונה. אני רוצה שממש תכתבו לעצמכם על דף, קחו עכשיו דף ועט, תכתבו את הדברים האלו, ואחרי זה תפרסמו אותם בתגובות כאן למטה. אני רוצה לראות, אני רוצה שתכתבו לי מה אתם רוצים להשיג, איפה אתם היום, איך אתם הולכים להשיג את זה, ואני רוצה שתוודאו, או יותר נכון שתכתבו לי שעשיתם את הפעולה הראשונה. אני רוצה לדעת שהתחלתם לנוע בכיוון, אני רוצה לראות התחייבות אמיתית שלכם להשיג באמת את מה שאתם רוצים, לא רק על הנייר, אלא גם בתכלס, במעשים ולא בדיבורים. כי הדבר היחידי שיקבע את ההצלחה שלכם זה מה אתם עושים, ולא מה שאתם אומרים שאתם מתכוונים לעשות. אם אהבתם את הסרטון הזה, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק
ולהירשם לערוץ שלי. בכל יום אני מעלה סרטון עם המון ערך מעשי שיעזור לכם לשפר את התוצאות שלכם גם בחיים האישיים, גם בחיים העסקיים וגם בחיים הכלכליים שלכם. אני מזמין אתכם גם לשתף את הסרטון הזה עם אנשים שצריכים לשמוע את הדברים האלו. תעזרו להם לעזור לעצמם. אני מחכה לשמוע מכם. כמו שאמרתי בתגובות כאן למטה, אני רוצה לראות את התוכנית שלכם. אני רוצה לראות איפה אתם היום, איפה אתם רוצים להיות, איך אתם הולכים לסגור את הפער, ואני רוצה לשמוע מכם שכבר עכשיו עשיתם את הפעולה הראשונה בדרך להשיג את היעד שלכם ולהגשים את החלום שאתם כל כך רוצים להשיג. עד אז, לכו להגשים חלומות, לכו להשיג יעדים, לכו להצליח הרבה יותר בחיים שלכם. נתראה בסרטונים הבאים.